אנחנו נמצאים על פסגתו של תל יבנה. לא שומעים אותי. אוקיי, אנחנו נמצאים על פסגתו של תל יבנה, שזאת נקודה שבולטת ממרחק רב בדרום מישור החוף, בייחוד בגלל המגדל של המסגד, המנהרת שנמצא לידינו, עברנו לידו. המנהרת הזה נוסף או נצמד לכנסייה שהייתה כאן במקום הזה בתקופה הצלבנית, ובמאה ה-14 אנחנו עדים לכך שסוף 13 במהלך המאה ה-14 הרבה מהכנסיות הצלבניות הפכו למסגדים. יש כאלה שהתחילו מוקדם יותר, כן, מי שמכיר, כנסיית סנטה אנה מצפון להר הבית, מערת המכפלה, אולם יצחק, זה כנסייה צלבנית לכל פרטיה ודקדוקיה, הכנסייה ברמלה, מי שמכיר, כנסייה בלוד, כנסייה בשכם, כנסייה בעזה, וכיוצא באלה מקומות, הפכו במהלך המאות סוף ה-12, 13, 14 למסגדים, כאשר בדרך כלל ההפיכה של אלה מסגדים הייתה די פשוטה. אם מסגד פונה לכיוון מכה, הרי שם כנסייה פונה מזרחה, אז העבירו את הכניסה בדרך כלל, מי שרואה את זה מאוד יפה ברמלה למשל, יש כניסה בקיר הצפוני, וממול שיסתמך בקיר הדרומי, כאשר מה שיש שם בצד המזרחי ננטש פחות או יותר, או הפך להיות לפחות שימושי מבחינה דתית, ולא תמיד חזקו את הדלתות. כמו שאתם יודעים, ברמלה אפשר להיכנס גם מהדלת המערבית, היא בדרך כלל לא משמשת את הציבור הרחב, לפחות עד היום, אני מניח שאפשר לברר עד מתי היא שימשה את הציבור הרחב. אבל בסך הכל, הנוהג הזה של הפיכת הכנסיות למסגדים זו תופעה שאנחנו באופן מאוד מאוד רווח בעולם הממלוכי, והיא באה לומר מי ניצח, כן? וזה קרה גם במקומות שבהם הייתה אוכלוסייה מוסלמית משמעותית, וגם אחד שלא הייתה אוכלוסייה מוסלמית משמעותית, כדי לומר את אשר הם חפשו. עכשיו, מה אנחנו יודעים על המקום הזה? קודם כל, כן, יבנה, יבנאל, משהו מהסוג הזה מופיע במקרא. יש פה שרידים מכל מיני תקופות שנקראות על שם מתכות שונות, אני יודע מה, ברונז, ברזל וכיוצא באלה דברים, אני לא יודע בדיוק מה מצאו פה, שרידים פלישתים ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. המקום הזה כמובן הגיע לשיא חשיבותו ותהילתו במקביל לחורבן בית המקדש השני, כאשר רבי יוחנן בן זכאי הגיע לכאן ויסד את או קידש פה את הסנהדרין או את בית המדרש הגדול או מה שהיה כאן, והפך את המקום הזה למרכז היהודי החשוב ביותר עד למרכז כוכבה. לא. על פניו יבנה הייתה מקום בית אבא. זה שהיו גם בלוד ובמקומות אחרים, נכון, אבל כנראה שהנשיאות ישבה כאן. כן, אני לא רוצה להיכנס לדברים האלה בשבילי סוג של שדה מוקשים, אני לא בקיא בהם עד הסוף. ככל שאני יודע, המרכז היה כאן. היו מרכזי משנה, לאחר מכן כמובן את המעבר צפונה, לאושה, אבל זה כבר אחרי מרד בר כוכבא. צריך לומר שבאותה ברייתא שמזכירה את עשרה המסעות שעשתה הסנהדרין מירושלים, איזשהו שלב בירושלים, אני כבר לא זוכר את זה, ליבנה, מיבנה לאושה, יש גרסה שאומרת גם מאושה ליבנה.
ובזאת סיכמתי את העניין, כלומר, שמה יכול להיות שגם כן בתקופה הזאת של פוסט מרד בר כוכבא היה ניסיון לחדש פה את המוקד, ניסיון שלא צלח במיוחד. לאחר מכן המקום הזה חוזר לאלמוניותו במידה רבה. וכאשר אנחנו מגיעים לימי הביניים, קוראים לו יובנה, וכך הוא מופיע אצל מקדיסי, מקום שיש לו מסגד יפה ושיש לו תאנים ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. ואז מגיעה התקופה הצלבנית. ובתקופה הצלבנית קוראים פה כמה דברים מאוד מעניינים. ברשותכם אני אצטט, זה ספר שאל תראו אותי מצטט ממנו, אני בצל אומר לא לגעת בו. הם בנו מבצר, כן, ויליאם מיצור, ההיסטוריון הגדול של הממלכה הצלבנית. הם בנו מבצר מאבנים חזקות מאוד, בעל יסודות עמוקים וארבעה מגדלים. מהבניינים הקדומים שחורבותיהם הרבות פזורות במקום הזה עד היום הזה. כן, אני כותב פה שהמקום הזה נבנה ליד עיר פלישתית שקראו לה גת. עכשיו זה דבר נורא מעניין, כי היום אנחנו האנשים שעושים בגיאוגרפיה היסטורית תקופת המקרא אומרים אוקיי, נורא קל לדעת איפה היו עזה, אשדוד ואשקלון, כן, השמות שלהם השתמרו עד היום, אבל לחמשת צרני פלסטין היו עוד שתיים. אחת שהיא עקרון וגת, ששמותיהם לא השתמרו. והיום אומרים, אוקיי, גת זה תל צפית ועקרון זה תל מיקנס, ליד רבדים. וזה מבוסס על חפירות ארכיאולוגיות ועל כל מיני ממצאים, אפיגרפים וכיוצא באלה דברים שמצאו שם בחפירות השונות. אבל איך עבדו בימי הביניים? בימי הביניים גת ועקרון כבר נעלמו, ובעצם היו שני סטים של זיהויים לגת ועקרון. האחד היה הזיהוי של לאורך קו החוף, כן, אם יש את עזה, אשקלון, אשדוד, אז בואו נמשיך צפונה, ברשותכם אני רוצה לצטט, אני מחפש את זה. יורי, זה כבר שומעים. שנייה, אני לא אומר כלום, אתה שומע. מה הספר? אני לא אומר, לצטט מבנימין מיטודלה, כן, יש לי את זה בטקסטים אחרים, אבל... כן, בנימין מיטודלה אומר משם כשש פרסאות, זה מחיפה, שש פרסאות לשיזריה היא גת אשר לפלישתים. כלומר, בנימין מיטודלה אומר שזיהוי ערי הפלישתים הוא שיטתי לאורך החוף. ואז איפה עקרון? כנראה שבעכו, במיוחד עם הצליל הצרפתי של עכו, עם העקרון וזה. ויש עוד סדרה של זיהויים, והיא הולכת, אומרת, גת היא ביבנה, ועקרון גם כן על הדרך, בעקיר, עקיר, תל נוף, או האזורים האלה, כן? אז אחת אומרת שזה הזיהויים של הערים האלה, נמצא לאורך כל החוף, הפלישתים היו יורדי ים, ואחרת אומרת שהם על הדרך, בדרך כלל הדרך החשובה, הדרך הבינלאומית שהולכת ממצרים לסוף אותם. אז אלה שתי הדרכים, וויליאם מיצור, ולא מכבר בתקופה הצלבנית, לזהות את גת ביבנה. כן, והוא מזכיר שהמקום הזה חרב, אבל המקום החרב הזה פחות חרב ממה שהיה, בגלל שקודם כל אלמקדיסי מתאר שהיה מסגד ועוד כל מיני דברים, ומאוחר יותר יש עדיין יישוב שמתיישב
פה בסביבה, ואנחנו נראה בהמשך. אז מה קורה פה? ופה אני רוצה לדבר על תופעה שקיים הרבה מאוד תופעה הצלחנית. אני לא יודע אם דיברתי איתה עליה איתכם, אבל זה שהצלבנים אחרי שטבחו בתושבי ירושלים וטבחו בכמה מתושבי ערי החוף, מגיעים למסקנה שתושבים מתים לא יוצא מהם שום דבר טוב. הם לא מועילים. אין ניסים, אי אפשר לשעבד אותם, אי אפשר להשיג מהם, אני לא יודע, דמי פדיון שבועיים. אתה לא יכול לעשות איתם כלום. מה יוצא לך ממתים? כן, מתים זה לא משהו מועיל מבחינה כלכלית, ולכן הם מתחילים, הם עובדים עם האוכלוסייה ולא נלחמים. זה מגיע לזה שבשלבים שונים אנחנו שומעים על כך שהצלבנים נחשבים לכובשים נאורים, כלומר שהם מאפשרים לאוכלוסייה לחיות. מגיע ב-1184, מגיע מישהו מספרד ואומר, תראו כמה טוב למוסלמים תחת שלטון הנוצרים, הלוואי אצלנו, וכל מיני דברים מהסוג הזה, כן, או... נכנסים להר הבית בלי מגנומטורים. אז הוא באמת, האנשים האלה חיים להם בקטע הזה, אבל... לא בטוח שהם זיהו בין המוסלמים לבין המוסלמים המזרחים. אבל, עזוב את הנוצרים המזרחים, זה גם במקומם, אבל מה שהם כן אומרים, הכל טוב ויפה, אבל אנחנו לא חיים איתם ביחד. ואז אפשר לראות שבאופן מאוד מאוד שיטתי, בהרבה מאוד יישובים עירוניים בארץ, במיוחד שלא לאורך קו החוף, יש יישוב של אוכלוסייה מקומית, ולידו צומח יישוב של אוכלוסייה צלבנית. עכשיו את זה אתם אפשר לראות ברמלה באופן נורא בולט, שהאוכלוסייה המוסלמית גרה ליד המגדל הלבן, והצלבנים גרים ליד המגדל הגדול, קילומטר פחות או יותר מרחק. אפשר לראות את זה בשכם, אפשר לראות את זה בטבריה, כן, טבריה הרומית, המוסלמית הקדומה, זה בדרום העיר, ובתקופה הצלבנית יש מעבר צפונה. ואני יכול לתת דוגמאות, בחברון זה נכון, יש בלי סוף מקומות, לא, עם סוף, אבל הרבה מקומות שאפשר לראות את זה, ורואים שיש את היישוב של האוכלוסייה המקומית, ויש את היישוב של האוכלוסייה הצלבנית. כאשר האוכלוסייה הצלבנית עוזבת, האוכלוסייה המקומית אומרת, רגע, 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 אנחנו גרים פה בתנאים לא תנאים, והנה, עזבו פה בתים יפים ומגרשים ועוד כל מיני דברים, והם עוברים. ולכן, ואפשר לראות את זה ממש באופן שיטתי, העיר המכונה העיר העתיקה של רמלה, כן, איפה זה מרכזה של רמלה? ליד המסגד הגדול, המסגד הלבן, ננטש. איפה האוכלוסייה, איפה טבריה? גם כן, שם באזור הצפוני, הצלבני, לא, למטה, בדרום. והדוגמאות רבות, כנ"ל כאן. כלומר, יש מקום שביליאם מיצור יתאר אותו כחרב, וזה על התל, התל חרב. אבל לידו יש מקום של אוכלוסייה מקומית שחיה כאן את חייה. ומגיעים הצלבנים, וממשיכים לחיות את חייהם, ואז מגיעים האיובים, סלאח א-דין, כובש את המקום הזה, הורס אותו, שורף אותו, כן, וכן הלאה, והם באים ועולים על התל, והכפר יובנה, אכן עמד פה על התל, איפה שאנחנו עברנו, ובין מי שהולך פה רואה פה את השרידים פרוסים, ומי שרואה פה את התמונות של מלחמת העולם הראשונה והשנייה של האזור הזה, רואה שהכפר מקובץ על התל ולא למטה. אנחנו נגיע ללמטה, זה יהיה בשלב ב', אבל בשלב הראשון, בשלב המאוחר יותר, מגיעים באים האוכלוסייה המקומית, מתיישבת כאן, ובמסגרת הזאת גם כן הכנסייה הופכת למסגד, ועוד כל מיני דברים. עכשיו, למה הצלבנים בונים את המקום הזה? די פשוט, כלומר, אתה עומד פה ואתה רואה שבמערב יש את המרכז הגרעיני שורק ואת נמל אשדוד ותל נוף מאחורינו ותחנות הכוח וכל מה שאתם רוצים. יש פה באמת, האזור הזה מאוד מאוד בולט, שולט,
והוא נמצא אכן על הדרך שבין מצרים, בשלב ראשון אשקלון, שהיא עדיין מצרית, כן, ב-1141-2 כשבונים את המקום הזה, אז אשקלון עדיין מצרית. אז בונים את זה, ואז אתה כבר מצמצם את האזור שבו האשקלונים החטופים האלה יכולים להשתולל ולהפריע לשלטון הצלבני. כלומר, אם דיברנו על קודם על כך שהצלבנים ישבו בקו של יפו, לוד, רמלה, ירושלים, חברון, אז הם יורדים ב-1136-37 ובונים את בית גוברן וסומיל, וב-41-42 בונים את תל צפית, בלנשגר ויבנה איבלין, ואז אשקלון נמצאת במצב לא מי יודע מה, יגיעו עוד ימים מאוחרים יותר, 1147, הם יבצרו מחדש את עזה, ואז אשקלון תהיה נגישה רק מהים. כן, אז יש פה איזושהי שיטה, יש היגיון בשיגעון, הם בונים את המקומות האלה, ואז בשלב מסוים צריכים להבין מה קורה. כן? הבניין הזה, או האזור הזה נבנה כדי לבנות סוג של גרעין שליטה על האזור הזה שיחסום את הדרך כלפי מצרים, או יפתח את הדרך כלפי מצרים בשלב מאוחר יותר, שישלוט עליה, שיהיה פה נוכחות צלבנית ולא יהיה פה שטח הפקר. בוחרים במקום הזה בגלל מה שנראה מאוחר יותר, בגלל הגשר, אנחנו נרד אליו. ואז 1153 אשקלון נכבשת, והאזור הזה הופך להיות לאזור אזרחי לחלוטין. כלומר, עם שינוי המצב הגיאופוליטי, עם כיבושה של אשקלון הפטימית על ידי הצלבנים, נוצר מצב שבעצם האיום הקרוב על הצלבנים נמצא באזור הדלתא, רחוק רחוק רחוק, אף אחד כבר לא דואג, והאזור הזה הופך להיות מאזור שהיה אזור תחת איום מיידי לאזור עורפי, שאנן, שקט ובוטח. אנחנו רואים שיש... מה? כן, כן. שבו קמים יישובים אזרחיים, זה קורה כאן, או הופך להיות הרבה יותר אזרחי, זה קורה בבית קוברין, זה קורה בתל צפית, זה קורה בסומיל, זה קורה בטוב. כי אשקלון נכבשת על ידי הצלבנים ב-1153, ואז הגבול ממובלעת אשקלונית קטנה שהייתה כאן והפריעה לצלבנים, הגבול עובר עד ממערב לסיני, כן? האזור של היום העיר הזאת לא קיימת, פארמה או פלוסיון, אתם יודעים, יש היום תעלת סואץ. אבל המבוגרים ביניכם יודעים... זאת היבה שברדוויל זה יתאבק לו. יפה. המבוגרים שבכם, שעוד מכירו את סיני, יודעים שבאזור הצפון-מערבי של סיני, מערבה מן נחל ים, היה אזור של ביצות ומלחות ועוד כל מיני דברים. מה זה? זה מי תהום גבוהים של הזרוע המזרחית של הנילוס, שהקצה של הקצה הדלתא הקודם היה בים הקרטאוויל. כן, ושם הייתה עיר בשם פלוסיון, שהשם שלה אולי השתמר בבלוזה ואולי לא השתמר בבלוזה, שזוכר את השמות האלה. כן, כי זה פלוסיון ולא פלוסיון, וכן, אז מאוד אהבתי את זה, אבל זה לא... אני לא משוכנע. והייתה שם עיר ערבית בשם פארמה, והיא הייתה קיימת על התקופה הצלבנית, ואחר כך הזרוע הזאת של הנילוס התגלשה, וחפרו את תעלת סואץ, ועשו עוד כל מיני דברים. אבל כשנחזור לענייננו... הצלבנים הגיעו עד לשם. הצלבנים הגיעו עוד מערבה משם, הם נכנסו למצרים, אבל תעזוב, זה סיפור אחר בהזדמנות אחרת. תראו איזה שיבוש של ברדו. כן, לא, הצלבנים הגיעו לקהיר, אבל... לא, אנחנו לא הולכים לדבר פה קורס על התקופה הצלבנית, אנחנו מדברים נקודתית על האזור הזה ברשותכם, כן? אבל ברגע שהגבול המצרי עבר לשם, כלומר 350-400 קילומטר משם, אז האיום שהיה אל האזור הזה התפוגג, ולכן האזור הזה הפך מאזור שהיה
אזור בעל מאפיינים צבאיים לאזור הרבה הרבה יותר אזרחי. זה הגיוני, כלומר למה? למה שאנשים יצטרכו לחיות פה על חרבם אם האיום הקרוב נמצא 400 קילומטר מכאן, ולא רק זה, אלא שגם שם הם לא היה להם שום רעיון לבוא לכאן. אז המקום הזה הופך להיות למקום אזרחי, ואנשים חיים פה את חייהם. יש פה סוג של עיירה או עיר קטנה, כן, הכנסייה היא לא קטנה לגמרי, מצביעה על כך שהייתה פה אוכלוסייה די מכובדת, כמה מאות משפחות כנראה, וישבו פה וחיו את חייהם עד שהגיע הכיבוש בימי סלאח א-דין. צריך לומר משהו מעניין, כן? המקום הזה היה נחלה של משפחה בשם משפחת איבלין. משפחת איבלין זאת משפחה שאנחנו לא יודעים עליה שום דבר עד שמגיעה התקופה הצלבנית. העובדה שהם נקראים משפחת איבלין ולא סוחבים איתם איזשהו שם אירופי מצביע על זה שזה אנשים שהתחילו את הקריירה שלהם כאן ולא שם. אבל מהר מאוד, בזכות תושייה וניסויים מוצלחים, קצת מזל ועוד כמה דברים, הם הופכים להיות למשפחה מאוד מאוד חשובה בממלכה הצלבנית. ואחד מאנשיה, איש בשם בליאן מבלין, הוא משתתף בקרב קרני חיטין והוא לוחם במאסף והוא מצליח לשרוד. כן, בליאן מבלין הוא צלבני. הוא מצליח לשרוד ומתגלגל בדרך לא דרך לירושלים. הוא מגיע לירושלים עכשיו, הוא מוצא את המצב, והוא זה שמנהל את המצב, הוא מומתן מול סלאח א-דין ונשבע להיכנע ונכנע, מכניע לירושלים נכנעת. כן, בהתחלה הוא מבקש ממנו אישור להילחם נגדו, בגלל שהיה לו איזו הבטחה שהוא לא יילחם נגדו, וסלאח א-דין מרשה לו, ואז הוא מרשה לו להיכנע. אבל כנראה שסלאח א-דין לא שכח ולא סלח, כי את המקום הזה הוא שורף. ברוב המקומות האחרים הוא עובר עליהם, נכנס, אומר שלום, מה העניינים וזה, ואת המקום הזה הוא שורט, אז כנראה שאולי בכל זאת משהו מהעניין הזה הפריע לו בהתנהגות של בליאן מאעבלין, אבל עוד פעם, בתחום הספקולציות. מה? לא. יש כבר... מה הייתה השאלה? קודם כל קוראים לו חבלין, אם אתה שומע את השם בערבית, כן? יש אבליים בעברית. יש מרכז, זה נקרא מרכז מינרווה, והם מפרסמים כל מיני דברים מיהודים ערבים וכיוצא באלה דברים, אז יש להם ספר שנקרא משהו על הגליל, אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית. בערבית זה נקרא פיית מלזמן או למכן. ושם יש אגדה מאעבלין, והוא קורא לזה אעבלין, אז אני לא הולך להתווכח איתו. זה לא אותו מקום, בקיצור. אבל יש אנשים שמתבלבלים בין יבנה, כן, יש נושאים יהודים, פחי מרגל, כשהוא מתארל באף, הוא מדבר על יבנה. כן, זה בסדר. מה? אוקיי. כן, בסדר, אין לי בעיה, כן. אמרתי שהם מתבלבלים, לא אמרתי שהם טועים. אבל בסך הכל, האיש הזה מגיע מכאן והמשפחה הזאת פועלת, וכאמור, אחרי שהצלבנים עוזבים, באים לפה המוסלמים שגרים כנראה איפשהו למטה, משתלטים על המקום הזה, והוא הופך להיות יישוב ערבי עד 1948. במלחמת העולם הראשונה המסגד נפגע מפגז או בריטי או עות'מאני, אני לא יודע, אחד מהם. קמיל אלנאר, שכתב על הכנסיות של הממלכה הצלבנית, ספר מ-1925, כתב שהמקום פרוס, אבל יש תמונות
שמראות את המקום הזה משוקם עד 1948. היה חוקר נורא חשוב בשם יעקב פינקרפלד, שנרצח ברמת רחל ב-58, אז הוא כתב ספר, כן, אז הוא כתב ספר על המבנים המוסלמים החשובים במדינת ישראל, ממש עם קום המדינה, תש"ט, תש"י, משהו כזה, והוא מאוד התרעם על כך שהרסו את המסגד הזה ועוד כל מיני, אבל כמו שאתם רואים, הרבה ממנו לא שרד. הרסו מי? מה? אמרת הייתה הפגזה ואחר כך... לא, אחר כך שוקם וב-48 זה נהרס. על ידי מי? די כוחותינו. אותו דייר, מה? אותו דייר. עשו הכל, כלומר, אתה הולך, סומיל, זה היה כבר מאות משפחות. גם אשקלון, המסגרת שם של... לא, אני חושב לגמרי, בתוך הברזילה. אוקיי, לא, אני חושב בעיר, נשאר. יש כאן עוד יישובים, זרנוגה, קובבה, כל יישובים. כן, כן, בהחלט. אוקיי, חברים, אנחנו נרד. מיקי מאוס, יש לי ראש פה רק ל... אוקיי. אני פה... נכנסתי למקום שאולי הוא נחמד לשבת בו, אבל את הגשר, מי שרוצה לראות, צריך לחצות חזרה, ואפשר לרדת מלמטה, ויש שם תצפית יותר יפה על הגשר הזה. הוא גשר ממלוקי. פה בקושי רואים אותו, אפשר לראות אותו במלוא הדרו. זהו גשר ממלוקי שתפקד לדעתי עד 1990 והרבה, נכון. כאשר הוא נסדק באחד השיטפונות, כן, תחילת שנות ה-90, קשה להאמין, אבל היו כמה שיטפונות גדולים, ובין היתר הוא, אחד מהם ערער את הגשר הזה, ואז סללו את ה... או בנו את הגשר כאן. איך בנו הממלוקים האלה? אלף שנה או שימש בערך? פחות. הגשר הקופץ שלו. כן, פה למעלה היה כזה שפיץ כזה והיה... שמי הרכב פה? שלי. מגלוקי. טוב. יש פה פיקוח עירוני, זה עיריית יבנה. לברוח. אוקיי. זה עיריית יבנה, מתפקדת. זה שבת? לא שבת? עוד מעט. הם מקדימים את התפקדת. אוקיי. חזק, טוב. כמה מילים על הקשר ועל יבנה. ועל זה גם זה בלוד? אני לא יודע כי אין פה כתובת. עכשיו, לגבי הגשר בלוד עם הכתובת, צריך לומר, כן, ששארל קלרמון גנו בסוף המאה ה-19, הרווח שלכם, אוקיי. לגבי הגשר בלוד, מי שמכיר את הגשר המכונה גשר ג'ינדס על נחל איילון, אז שארל קלרמון גנו בסוף המאה ה-19, בהסתמך על הכתובת, קבע שזה גשר ממלוקי ושהוא נבנה מאבני הכנסייה של לוד. יש צלבים בתחתית, היום לא רואים אותם, כן? מלא בסחף, אבל... אבל זה מה שקלרמון גנו טען. רוני אלנבלום, באחד המאמרים הראשונים שלו בסוף שנות ה-80, הציע שזה גשר צלבני, כי הוא דומה להרבה מאוד גשרים באירופה, מה שנכון, ושהכתובת של בייברס היא תוספת. בסדר. צריך... עוד פעם הוא אומר שהגשר הוא... צלבני. עכשיו, יש תמונה, יש מאמר של איתן איילון וישראל רול, היה פעם סדרה של מוזיאון ארץ ישראל, אז עדיין מוזיאון ישראל, נקראה ישראל עם וארץ, אז יש שם שני מאמרים של איתן איילון וישראל רול בתחילת שנות ה-80, ושם יש צילום של הגשר, פלוס אומנות של גשר רומי סמוך. מה? גם פה נחשב שיש, אני גם לא ראיתי. לא, אבל יש צילום שרואים בצילום באופן ברור שיש את הגשר הממלוקי או הצלבני
ולידו, לא מתחתיו, לידו שרידי אומנות של גשר אחר, רומי כנראה. בין... מה? עמודים, בסיסים. אוקיי. זה נובע מזה, פה אני לא מכיר, אני לא מכיר פה שרידים רומיים. כתוב בכל מקום, גם עוד ישראל, שתי גישרים. הוא דעל זו? אז כתוב, מישהו כתב. כן, אני מאמין למראה עיניי, ומראה עיניי אומר שמי המטבח הזה שהוא מאוד מאוד נמוך ועד למעלה, אני לא רואה פה שרידים רומיים, אני רואה כאילו שזה נבנה על ידי יד אחת. אם מישהו חפר למטה, אני בספק רב אם היו פה חפירות מתחת, אז זה בגיל הרומי. בבקשה. עכשיו, אני לא מכיר, אבל יכול להיות. אני לא סגור על הדברים האלה. בכל מקרה, זה לא יפתיע אותי אם כן, נגיד ככה. כי בסופו של דבר, הסיבה לכך שיבואו הצלבנים ויבנו פה מבצר, בשלב שהוא אמור לחסום את הדרך של המבצר, לא חוסם, כן, או לשלוט או חולש על הדרך שמובילה מאשקלון לפנים הארץ, לא מפתיע אותי. כלומר, זה מקום הגיוני, ואם היה גשר, נסיבה מצוינת, ואם לא היה גשר, אז בדרך כלל גשרים נבנו היכן שהיה מה שנקרא מעבורת, מקום שהיה אפשר לעבור את הירדן, את הנחל. היו קובעים ניסים על הגשר? כן. תמיד היו... נחל סורק. מה? אם היו פה, אם גבו מחיר על שימוש בגשר. יש להניח שישב פה מישהו וחתך קופון. אז ודאי, כן, אתה מתפרנס מזה. ובדרך כלל אתה בונה את הגשרים לא בסתם מקום לאורך הנחל. אגב, מה שזה אומר, וזה פה כבר שחזור של השטח באמצעות הארכיאולוגיה, כי מי שהוא בנה פה גשר, אז הנחל לא נראה ככה. כן, הנחל היה מכשול של ממש וזרמו בו מים ולא איזושהי שלולית עלובה. כן, לא איזה משהו ברגובה 10 סנטימטרים, על זה אתה לא הולך להוציא את הכסף שלך. פה אתה מוצא, ברור שבקיץ זה לא היה מי יודע מה זה זרם גדול, אבל בחורף היה קשה לעבור פה. אם רצית שיהיה מעבר, שיהיה פה מעבר טוב, אז היית צריך לדאוג לכך שיהיה מעבר קבוע. אגב, מי שזה מאות שנים מאוחר יותר, מלחמת העולם הראשונה, חצו את הנחלים בשפך, את כולם. כן, זה שם היו המקומות הנוחים לחצייה, אז חצו שם. כן, אבל יש גם תצלום שחוצים את שם. כן, כי היה מקום נוח, אבל גם בדרך כלל בכזה מקום יושבים להם העותמנים, לא סתם המסגד שם חטף הפגזה, כי העותמנים ישבו למעלה ודאגו לזה שאי אפשר יהיה לעבור, או שיהיה קשה לעבור בגשר הזה, כן? הם יקשו על מי שרצה לעבור פה. אבל זה הגיוני, כן? אי אפשר לעבור פה על הגשר כשמישהו יושב לך פה למעלה. אז בסך הכל זאת סיבה הגיונית מאוד למה הצלבנים מכל המקומות בעולם, חוץ מהתצפית היפה, גם בונים את המבצר שלהם או את הנוכחות שלהם פה, היא קרובה לדרך. אבל שימו לב, זה, אם אפשר לדבר על ה... אני לא כל כך אוהב את הביטוי הזה, אבל על הדו-שיח שמנהל היישוב עם הדרך, אז פה יש מבצר, פה יש דרך, והיישוב נמצא בגב של המבצר. הוא לא איזשהו יישוב ידידותי שמקדם סוחרים בברוכים הבאים, אלא זה יישוב שמתפרנס מהדרך על ידי זה שהוא גובה פה מכסים, ויש לו את החקלאות שלו ואת כל שאר הדברים בצד המזרחי, והצד המערבי הוא צד די מזעיף פנים לעוברים ושבים שהולכים למצרים. עכשיו, כאמור, באים הממלוכים ומחליטים או שהגשר שהיה פה לא טוב, הוא כבר לא היה טוב, או שהגשר לא היה פה בכלל,
בונים פה את הגשר הזה, ופה לממלוקים זה מאוד חשוב, בגלל שזה באמת העורק החשוב שלהם ממצרים לסוריה. והממלוקים, בניגוד לכל שאר העולם, הפנו את גבם אל הים. כלומר, הם לא השתמשו בים כמעט בכלל. ידוע שהם הרסו את הרי החוף באופן שיטתי. הם בנו את עזה, שזה גם צריך לומר, אבל עזה איננה עיר חוף במובן הקלאסי של המילה, היא נמצאת, עזה הממלוקית נמצאת קילומטר או שניים מהים, ו... מה? דלים באזור אלימונטר, כן. ו... שאר אזור החוף נשאר חשוף, והם עברו על הדרך הזאת, בואכה רמלה, ומפה צפונה לעבר סוריה, וזה היה עורק החיים שלהם, אז הם היו צריכים שהוא יהיה ברמת תחזוקה טובה, לא רק כל השנה. איפה שאתם רואים שתואר מהירה? נכון, שזה עבר גם. דיברו פה על דרך הדואר, אבל כן, דרך הדואר עברה פה. אני צריך לדבר את הקשת היפה שם. כן, אפשר. אפשר גם משם. אפשר גם משם, בסדר, תרדו משם. ומה הכיוון הליכה אחר כך לרמב"ן? עוזרים על אותו ציר? לא, למעלה. כן, בואו נותק. רמב"ן. רובן. רובן. חשביהו, אני לא מקראי. נמצא קורבן אחר למצב חשביהו. אולי נשלב. כן, אפשר, בכיף. טוב, אנחנו נמצאים ליד המבנה המכונה כיום קבר רבן גמליאל. הוא מכונה כך כבר הרבה זמן, צריך לומר. כלומר, כבר בתקופה הממלוקית, עותמנית מוקדמת, היו כבר אנשים שזיהו קבר של רבן גמליאל ביבנה. להגיד לכם שזה המבנה הזה, אני לא אומר את זה בוודאות, אבל... איך אתה לא מתבייש? בהחלט כן. הקבר המוסלמי שאני מזוהה פה הוא קברו של אבו הוררה. אבו הוררה, אחד מחבריו של הנביא מוחמד. אני אף פעם לא יודע מה זה אומר, שמזהים משהו על שמו של אחד מחבריו של הנביא מוחמד. טוב או רע? לא, בלי קשר לטוב או רע. כלומר, בהרבה מאוד מקומות אני נטפלתי השנה, העברתי קורס על עלייה לרגל במזרח התיכון, אז בתור האב טיפוס של שייח מקומי שאף אחד לא מכיר ואף אחד לא יודע מי הוא, אבל הוא מאוד חשוב לאנשי הכפר, אז נתתי להם את שייח דנון שנמצא בגליל המערבי. מי יודע מי זה הדנון הזה? אבל לתושבי הכפר פעם זה היה ברור מי זה. כלומר, לאף אחד לא הייתה שאלה. שהאנשים שחיו ביבנה כנראה לא הכירו את אבו הוררה. אנשים שחיו ביבנה לא הכירו את אבו הוררה. אבו הוררה, בין אם הוא דמות אמיתית ובין אם הוא דמות פיקטיבית, חי בימיו של הנביא מוחמד, והוא היה מישהו שהגיע מערב, והסיכוי שהוא נפטר דווקא במקום הזה, אגב, יש קברים שלו בעוד כמה וכמה מקומות. יש שרשרת, יש לו זיהוי. כן, יש ליד נתיבות, והיה זיהוי בירושלים, והיה זיהוי ברמלה, והמקומות, כן, ידידי הטוב שמעון גס קורא לזה rest in pieces. בקיצור. אז... אז יש כמה כאלה שיש להם הרבה מאוד דברים בהרבה מאוד מקומות ואוקיי, אז יש הסברים שונים למה וזה, אבל ברור שמדובר בדרך כלל במישהו שהוא לא אחד מהקדושים המובהקים של המקום שחיו פה, אלא זה איזושהי מסורת שהולבשה על ידי מישהו שאני יודע, איני יודע מי הוא, לטובת העניין הזה. עכשיו, הקבר הזה, כידוע לכם, הוא קבר ממלוקי, את זה כבר אמרנו.
ויש לזה הקשר גיאוגרפי מאוד מעניין. ואני אתחיל פה נושא, וכיוון שכבר דיברו איתי על זה, דיברנו על זה שיהיה עוד ציור, אז אנחנו איכשהו נבנה את זה. אבל יש כמה וכמה קברי שייח ממלוקים גדולים וחשובים לאורך מישור החוף. נבי רובין, שבהמשך הנחל הזה, בהמשך הדרך הזאת, וצפונה ממנו ליד יפו, כן, זה נורא נחמד, יש, היה בתל אביב מחנה שקראו לו מחנה יונה, ואיך קראו לו הבריטים? לא. לא? אוקיי. בגן עצמאות של היום, נכון? בגן העצמאות, נכון. הילטון. אוקיי, לא, לא, יש... כן, יש עבד אל נאבי, יושב שם בפנים, כן, אלנבי. בקיצור, כן, יש שם הקבר, ויש את סדנה עלי בהרצליה, ויש עוד כמה וכמה, יש נבי יונס באשדוד, ועוד כמה וכמה קברי שייח שנמצאים ממש על קו החוף. נשאלת איפה השאלה, מי עלה, אם בהנחה שהממלוקים, לא הנחה, אנחנו יודעים את זה די טוב, שהממלוקים החריבו את ערי החוף, אז מי לעזאזל עלה לקברים האלה, ולמה מישהו טרח בכלל לבנות את המבנים הדי מרשימים שגם בנבי רובין וגם בסדנה עלי, זה מבנים גדולים לעלייה לרגל משמעותית, אז למה עשו אותם? בתקופות מסוימות של השאלה. ברור שבכמה... בזמנים אסטרטגיים הייתה עלייה. אני לא יודע מה זאת המילה זמנים אסטרטגיים. יכול להיות מתקפה מהים. שמענו. אוקיי, אני מציע לחשוב על הדברים האלה שוב, מה שקוראים לזה. כלומר, כיוון שמישהו שנורא רצה להתקיף מהים, נניח, לשיטת כל מי שאומר שרצה להתקיף מהים, ידע שבשבוע מסוים ביולי מגיעים לשם אנשים, אז הוא הגיע שבועיים קודם, הוא הגיע שבועיים אחר כך, כלומר, בואו, אחרי שידעו על זה שפעם אחת הם מגיעים בתקופה הזאת, אז אפשר להגיע שבוע קודם, אחר כך, חודש אחר כך, זה לא כל כך פשוט. אבל צריך להבין מה הקשר, מי האנשים האלה שמגיעים, מי האנשים האלה שמגיעים ולמה ואיך ועוד כל מיני אפשרויות ולמה דווקא אז. אז קודם כל אני מבקש להסתכל על הדברים האלה כאילו שיש להם הקשר שהוא הקשר שוב גיאוגרפי יותר. כלומר, אנשים לא הלכו רק לנבי רובין, הם בדרך עברו גם בנבי הוררה. אגב, רובין גם כן הוא נובדי, אף אחד לא יודע מי זה הרובין הזה, לא היה שם כפר, לא היה שם זה. אבל הרעיון הוא שהמקומות האלה לא נמצאים על ציר צפון-דרום, אלא נמצאים על ציר מזרח-מערב. אותו דבר, כי מסתכלים על סדנה עלי, אז מזרחה יש את נבי ימין, ומשם היו הולכים לשומרון, ומשם מגיעים אנשים. פה מגיעים אנשים מהמרחב של אקרון, וכן, עקיר ומקומות כאלה, גם הם מגיעים לאזור הזה, מתאספים, מגיעים לכאן, ושוב, יש פה איזשהו סוג של עלייה לרגל שלא הולכת רק למקום אחד, אלא הולכת לכמה וכמה מקומות, ומגיעים, לדעתי, לעניות דעתי, למקומות האלה בגלל צרכים שהם צרכים יותר כלכליים, חקלאיים, ופחות בגלל צרכים צבאיים. אני אתן לכם כמה דוגמה נוספת. מקום שדווקא בו אליו אין עלייה לרגל, אבל נחל אלכסנדר, נכון, הייתה מינת אבו זבור היום בתוך בית ספר מבואות ים. עכשיו אתה הולך פעם בכמה בעונת האבטיחים מייצאים את זה למצרים. גם פה אנשים שהיה להם יבולים כאן ומזרחה מכאן הלכו מערבה למינת רובין, מה שקוראים לזה האזור של פלמחים, יבני ים, וייצאו את זה. עכשיו אותו דבר, ארסוף, כן,
המקומות האלה הם לא היו נמלים בינלאומיים גדולים ושוקקים וכיותר ואלה דברים, אבל בעונות מסוימות, ים שקט ואפשר להגיע, אז היו מביאים לשם כל מיני ספינות, והספינות האלה היו עושות את הדרך למצרים או לסוריה או לכל מקום אחר, והן מייצאות את התוצרת החקלאית. צריך להבין שאין הרבה תוצרת חקלאית שמצליחה להחזיק מעמד את כל הדרך הזאת ולצאת ממנה גם במצב אכיל, אבל זה פחות או יותר הדרך שאני רואה את הדברים האלה. ואז אנשים אמרו, אוקיי, כן, והממלוקים, צריך לומר, היו די דוסים. אז אמרו, למה לנו שיבואו האנשים האלה ויגיעו שם לחוף הים ויהיו שם במשך שבועיים וילכו לים ומי יודע מה הם יעשו? יותר טוב, יעשו כל מיני דברים, עליות לרגל. כי בסופו של דבר אתם רואים את נבי רובין, אף אחד לא יודע מי זה. והסיפור על עלי, של סידנה עלי, בן אדם אלמוני לחלוטין, שהסיפור שמסופר במוג'יר הדין מופרך לחלוטין מתוכו, ועבד אל נבי, אוקיי, זה יכול להיות כל אחד, וכן הלאה. מדובר פה על אנשים שהם אלמונים, ויש פה איזושהי יד שהיא יד מכוונת. ואני אומר שהיד המכוונת הזאת במקום כמו אבו הוררה, השלטון בהחלט כשהוא הולך הוא מקים מקום שהוא מקום לזיארה, וצריך לראות פה, זה מקום מושקע, זה לא איזשהו קבר שייח מסכן, איזושהי מצבת אבן פה נטמן, זה פה מישהו השקיע הרבה מאוד כסף כדי לבנות את המקום הזה. זה אם לא ביוזמת אז בתמיכת השלטונות באופן מסיבי, ואז באמת נותנים פה מישהו משמעותי. אז נותנים אבו הוררה, אחד מחבריו של הנביא מוחמד, אבל כלומר נותנים פה איזה שהם כיוונים שהם אחרים. אז הם לא יהיו הקדושים המקומיים של הכפר, לא דנון כזה שאף אחד לא יודע מי זה. אז לפעמים זה יהיה דנון, לפעמים זה יהיה אנשים אחרים, אבל בסך הכל נותנים פה קבוצה של שמות שאנשים יכולים להזדהות איתם, קדושים שאנשים יכולים להזדהות איתם, וגם כן יוצרים פה איזה סוג של מסלול שהוא מסלול עלייה לרגל. אני הולך ומחפש את המקומות מזרחה גם כן, עדיין לא הגעתי אליהם, אבל אני שובר את הראש. מה הם? מזרחה מכאן? מזרחה וצפות, כן? יכול להיות נבי סלח, יכול להיות נבי סלח, יכול להיות עלייה, לא ירקון, הכל זה ליד הקיר. נבי, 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 whatever. מצאתי משהו פעם. כן, אוקיי, כן, בסדר. אני מנסה למצוא ככה איזושהי מערכת שתלך, עדיין אין לי אותה עד הסוף, אבל אז בהחלט יכול להיות שמדובר פה על משהו ממוסד ומעוגל לאורך הנתיב כולו. הייתה שם מקדשי דרכים כאלה? לא מבין, שאתה הולך במרחק של... יכול להיות שאפילו קבר אין שם? כשהקדשה, אז גם עלי למשל, אני לא יודע, אני היה ניסוי של רחמה. לא, לא, לא. לא, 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 עלי. לא, אתה אמרת לי קודם שאני... לא, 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 אבל עלי בן, יש תיאור של מוג'יר הדין, שהוא מתאר את הסיפור של עלי בן סידנה עלי. סידנה, זה עלי אחר לגמרי, זה עלי בן עלי עם לוחם הג'יהאד וכן. על פי כל מיני סיפורים כאלה ואחרים, אני לא יודע בדיוק מה הם, אבל בסך הכל הם יצרו פה איזושהי מערכת, המערכת היא מעניינת. ולומר לכם שאני סגרתי אותה עד הסוף, לא סגרתי אותה, אבל נסגור את הסיום. אז זהו, אנחנו נסגור כאן. אני, מה שאני כן אומר, שלהערכתי, האזור שבו אנחנו נמצאים, לא מן הנמנע שזה היה אזור המקורי שבו ישבה יבנה לפני שהיא עלתה לתל, אבל את זה צריך עדיין להוכיח. תודה רבה למיקי. תודה רבה. היום המוסלמים לא עושים, לא מגיעים לפה כ... תראה, פה זה אנשים של שעה, הם לא חולפים.